שלום חמודים. שלום. שלום. שלום חמודים. אנחנו נמצאים בערב ראש חודש אב. בראש חודש אב מסורת בישראל שנפטר אהרון הכהן. אהרון הכהן. כהן. נכון. חפשתי לאהרון. כן. חכמים מספרים לנו על אהרון שהיה אוהב שלום ורודף שלום. כשאנשים היו... אהרון היה רואה... כשאהרון היה רואה אנשים רבים, הוא היה דואג שיהיה ביניהם שלום. לדוגמה, שוקי הולך במחנה עם החמור שלו. מה? כן, ודני מחזיק איזה כד גדול כזה, והוא לא רואה אותו. הוא הולך. החמור בספר. הוא הולך עם הכד הגדול, ובום! נתקע בשוקי. היי! מה אתה הולך ככה? אני? תיזהר מהחמור שלך. מה אתה מדבר בכלל? מה אתה ככה מסתובב עם חמורים באמצע המחנה? ואתה עם הכד השמנדוז שלך, ככה אתה הולך? מי מדבר איתך בכלל? מי חבר שלך? אחד הולך למקום שלו, ואז במשך אולי 4 ימים הם לא מדברים אחד עם השני. אהרון נכנס לאוהל של שוקי. אהרון הכהן? שוקי, אתה יודע שמאז המריבה שלכם דני כל כך מצטער. הוא אומר לעצמו, נתקעתי לשוקי, באמת לא ראיתי אותו עם החמור, זה בטח כאב לו, בטח החרס של הכד, נתקע לו באף, וזה כאב נורא. כן, זה באמת כאב. הוא כל כך מצטער, שהוא ממש רוצה לבקש ממך סליחה. מה? כן, הוא רוצה לבקש ממך סליחה? וואו. משמה הוא רץ לאוהל של דני. דני, אתה יודע, כבר 4 ימים שוקי חושב אולי אפילו למכור את החמור. הוא אומר, מה, בגלל החמור הזה אני מריבה עם דני? הייתי כל כך עסוק בלקחת אותו שלא ראיתי שהוא מגיע. כן, באמת, החמור הזה קצת מעצבן, לפעמים הוא נעצר ולא זז. הייתי צריך למשוך אותו, ובדיוק הצלחתי למשוך אותו ודני הגיע ולא ראיתי אותו. כן, אתה יודע, דני ממש מצטער. הוא כל כך מצטער שזה קרה. רגע, אני ממש חייב ללכת. ואז דני ושוקי, כל אחד יצא מהאוהל שלו. הם רצו אחד אל השני. דני אמר לשוקי, אני כל כך רוצה לבקש ממך סליחה. ושוקי אמר לדני, אני רוצה לישון. אז בוא נסלח אחד לשני. והם התחבקו, וסלחו אחד לשני, והלכו לאכול בטטה. דני עם כפית. ככה אהרון היה משכין שלום בין אדם לחברו, וכך הוא היה רודף שלום ואוהב שלום. עוד סיפור.